מפרשת השבוע, פרשת ניצבים, כתוב, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, נשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל. בפרשה הקודמת ראינו את כל התוכחות, כל הקללות, צח קללות, 98 קללות. כתוב שעם ישראל שמעו את הקללות הללו, פחדו. פחדו עם ישראל. אמר להם משה רבנו, אם אתם עושים את רצון השם, אז כל הקללות הללו יהיו לאומות העולם. אתם, אין לכם מה לפחד. אתם יכולים להיות בטוחים שתקבלו רק את הברכות של הקדוש ברוך הוא. המפרשים ראיתי דבר יפה, הם מסבירים, עם ישראל פחדו מהקללות. משה רבנו אומר להם, אתם ניצבים היום כולכם. מה התכוון משה רבנו לומר להם? אם אנחנו נשים לב, בכל הקללות, מי שיספור, ב-98 קללות, יש שם 26 פעמים שמו של הקדוש ברוך הוא, שם הוויה, 26 פעמים. מי שיספור גם כן בתפילת העמידה, תפילת 18, יש לנו שם 26 פעמים שמו של הקדוש ברוך הוא. 26 פעמים. 18 זה סיום הברכה. כל ברכה מסיימת בברוך אתה השם. ברוך אתה השם מגן אברהם, ברוך אתה השם מחיי המתים, ברוך אתה השם האל הקדוש, הכל מסיים בברוך אתה השם. כבר יש לך 18. אבל בתוך הברכות עצמם יש לנו כמה וכמה ברכות, לא בכל הברכות, שגם מוזכר בתחילת הברכה או באמצע הברכה, מוזכר שמו של הקדוש ברוך הוא. כמו למשל, רפאנו השם ונרפא, שיינו ונבשע. או כתוב לך, שמה קולנו, השם אלוקנו, חוס ורחם עלינו. יש, תסתכלו, בסך הכל תגיעו ל-26 שמותיו של הקדוש ברוך הוא, שמופיע בתוך תפילת העמידה, בתוך 18. מה זה? 18. כן, תוספת, תסתכלו, תספרו פעם, תראו את החשבון. אז אומר משה רבנו לעם ישראל, אתם ניצבים היום, ניצבים, מה הכוונה? עומדים. אם אתם עומדים ומתפללים תפילת 18, מזכירים שם את ה-26 פעמים של שמו של הקדוש ברוך הוא, שם הוויה, אין לכם מה לפחד מה-26 פעמים שנזכר שמו של הקדוש ברוך הוא בתוכחות, בכללות, יהיה לכם הגנה. במפרשים כתוב שכל כל האותיות, מי שיש לו סבלנות לספור, את האותיות שיש בכל הקללות בפרשת כי תבוא שקראנו בשבת, מי שיספור, לא, זה צריך קללות, אבל כמה אותיות יש? כמה אותיות? לא ספרת. אז תספור, תגיע ל-676. 676, זה המספר. זה מה שכתוב שם. 676. המספר של זה, זה רעות. ריש, עין, וו, תף, זה 700, זה 676, המספר הזה. אומר להם משה רבנו לעם ישראל, אם אתם רוצים להינצל מה-676 אותיות של כללות שכתובות בפרשת כי תבוא, תתפעלו 18. מה המיוחד בתפילת 18 אמרנו? 26 פעמים שמו של הקדוש ברוך הוא. תעשו 26 כפול 26. 676. 676. בדיוק זה המספר. המספר של ה-26 פעמים שם הוויה שאנחנו מזכירים בתפילת העמידה, זה הגנה כנגד ה-676 אותיות של כללות שיש לנו בפרשת כי תבוא. זה מה שכתוב, כתוב הפסוק, רבות רעות צדיק, ומכולם יצילנו השם. רבות רעות, מה זה רעות אמרנו? זה ה-676. רבות רעות צדיק, צדיק זה משה רבנו. השמיע לנו משה רבנו רבות רעות, 676 רעות, אותיות של כללות. ומכולם יצילנו השם. מה זה השם? י' כו' כ'. שמו של הקדוש ברוך הוא שאתה מתפעל בתפילת העמידה, אתה מזכיר אותו 26 פעמים, זה יהיה ההגנה שלך. כתוב פרשת וילך, פרשה הבאה שנקרא בתורה. כתוב, חלילה, אם עם ישראל לא עושים את רצון השם, כתוב בחרה, הקדוש ברוך הוא יכעס עליהם, ומצאו רעות רבות וצרות. מה זה רעות רבות וצרות? זה הרעות. תף רי שעין וו, 676, ומצאו. חז"ל אומרים, מה כתוב שם בהמשך של הפסוק? ואמר, על כי אין אלוקי בקרבי, מצאוני הרעות האלה. מה זה על כי אין אלוקי בקרבי? בגלל שאין לי את שמו של הקדוש ברוך הוא בקרבי. מה זה בקרבי? בתפילה. התפילה נקראת קרבי, למה?
כי כתוב, חז"ל אומרים, ולעובדו בכל לבבכם. איזוהי עבודה שבלב, זוהי תפילה. אז מגיע האדם ואומר, למה מגיעים אליו הצרות? למה מצאוני הרעות האלה? על כי אין אלוקיי בקרבי. אני לא מתפלל תפילת העמידה כמו שצריך. מה כתוב בהמשך של הפסוק? אדם שכן עושה את רצון השם, אבל כן מתפלל כמו שצריך, זה אתם ניצבים היום. אתם ניצבים היום כולכם, ניצבים זה עומדים. עומדים להתפלל תפילת העמידה. אם מתפללים אותה כמו שצריך, זה משמש כהגנה, כמחסום מפני כל הכללות, כל התוכחות שכתובות בתורה. יעזור השם יתברך שנזכה להתפלל לפניו מתוך כוונת הלב, ונזכה בזכות זה לכל הברכות הכתובות בתורה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.